שלום לכולם, איזו חגיגה ציונית מדהימה. חברים יקרים, בראשית דבריי אני מבקש לברך את המשתתפים בוועידת המנהיגות. בין שאר המכובדים נמצאת איתנו כאן באולם הברונית אריאן דה רוטשילד. מי שעומדת בראש קרן רוטשילד. בסיום דבריי נאזין בקשב לדברי הברונית בנושא העברת המורשת באמצעות ועידת המנהיגות. גברתי, אני מברך אותך על השתתפותך בכנס החשוב הזה. קהל נכבד, מנהיג. על פי המילון, מנהיג הוא ראש של ציבור גדול, של תנועה חברתית או מדינית. זה שהולך בראש כדי להראות את הדרך לאחרים. בנימין זאב הרצל היה מנהיג אחד בדורו. ייתכן שמאז משה רבנו לא היה אדם ששינה כך את מטוטלת ההיסטוריה ואת חייהם של מיליונים יהודיים. מנהיג הוא אדם שיוצא למסע ארוך ובראשו רעיון. הוא יודע מה הוא רוצה, אך לא תמיד בקיא במסלול ההליכה. הוא יגיע ודאי לצמתים שבהם מתלבט, אם לפנות ימינה או שמאלה ואולי להמתין. במסע הארוך לא תמיד יריעו לו ההמונים. להפך, סביר להניח שהוא ייתקל דווקא בבוז, בזלזול ובלעג. במנהיג תימצא התובנה בצורך לשינוי המציאות העכשווית והדרכים בכדי לשנות אותה. הרצל מבין שלפני המעשה ולפני החומר צריכה לבוא הרוח, האידאה, הסטארטר, המצת שיניע את המנוע כדי שהמכונית תתחיל בנסיעה. אש השנאה וסכנת ההשמדה המרחפת על היהודים מביאה אותו למסקנה כי עליו לעשות מעשה. עוד לפני התפרצות האנטישמיות ששלבותיה יישרפו כל חלקה הטובה, הוא מבין שהיהודים צריכים לשוב ולהתקבץ במולדתם ההיסטורית. רעיון מהפכני כמעט מופרך באותם ימים. אבל מנהיג אינו מסתפק רק ברעיון. נהדר ככל שיהיה, הוא מפשיל שרוולים ומתרגם רעיון כתוב על ספר למציאות מתחדשת, ואת זה עושה הרצל בלי לאות. הוא יושב וכותב את התוכנית לפרטי פרטים בספרו מדינת היהודים. הוא נוגע לא רק בדרכי ההגעה לארץ ישראל, אלא דן באופי החברתי ואפילו הכלכלי של המדינה לכשתקום. הוא כותב זאת מדם ליבו, לא כספר תיאורטי, אלא כתוכנית פעולה. בבואו לארגן את הקונגרס הציוני הראשון כאן בבאזל, הרצל מגייס את כישוריו כמחזאי. הוא מנסה לגעת לא רק בשכל, אלא גם להריד את מיתרי הלב של הנפש היהודית. הוא מבין את החשיבות ההופעה והלבוש באירוע המכונן, ומקפיד על קוד לבוש רשמי כדי להשוות מכובדות וחגיגיות. הבמאי, השחקן, הוא השחקן הראשי, הוא הרצל בעצמו. הוא מנצח על כלי הנגינה של התזמורת שהיא העם היהודי. כלי המיתר והקשה שאלו אבק משך 2000 שנה מתעוררים לתחייה וחוזרים להשמיע את הניגון הערב לאוזן, והקהל בקונגרס מגיב בעוצמה. היו שהריעו, היו שנשקו את הרצל, היו
שבכו, דמעות של יהודים שאלפי שנים איחלו והתפללו לניגון הזה, לרגע המזכך הזה, שאליו השתוקק ונחשף עם שלם. מדינת ישראל היא סיפור הצלחה כה גדול, שאני מוכן להסתכן ולומר שבתחומים מסוימים אפילו הרצל לא דמיין שתהיה כזו הצלחה. ישראל היא מרכז למחקר, למדע, לאומנות, לחינוך, לתורה וליציבות אזורית. כלכלת ישראל היא בין 20 החזקות בעולם כולו, לפני צרפת ובריטניה. גם בימינו היא מקור גאווה ליהודי העולם שממשיכים לעלות לישראל ולראות בה את ביתם. בדורנו, בנו מתקיים מאמרו של הנביא ישעיה, שיא סביב עינייך וראי, כולם נקבצו באו לך, בנייך מרחוק יבואו ובנותייך על צד תאמן. המהלך ההיסטורי, המרהיב בתולדות העמים, קיומתו של העם מעפר הגלות, מהלך שאין דומה לו בין עמי תבל, החל בזכות עקשנותו של מנהיג יהודי אחד, בנימין זאב הרצל. אני מאחל לכולנו כנס פורה ומוצלח. מי ייתן ונמשיך להנהיג למען עם ישראל ומדינת ישראל. תודה רבה.